פרשת השבוע, שבת הזאת אנחנו נקרא, וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור, איש כי ידור נדר, או אישה בשבועה לאסור ישראל לנפשו, לא יחן דברו ככל היוצא מפיו יעשה, ואישה כי תידור נדר, וכו'. תורה מדברת פרשה הזאת על עניין נדרים, והנדרים רבותיי הם חמורים מאוד. אדם חושב שהאמירה בפה זה דבר פשוט, אבל אמירה בפה זה דבר חמור מאוד, חמור מאוד. הגמרא אומרת כל הנודר כאילו בנה במה והמקיימו כאילו הקריב עליה. לעולם מתרחק אדם מן הנדרים. אל תידור, יותר טוב שלא תידור משתידור ולא תשלם. למה אתה נודר? אל תנדור. תאמר בלי נדר, אתה רוצה לתת תיתן בלי לדבר, אבל לא צריך לנדור. בגדול צריכים לדעת רבותיי שהפה של האדם זה הדבר הכי מסוכן שקיים עלי אדמות. אין יבא דבר יותר מסוכן מפיו של היהודי. אין נשק קטלני יותר מפיו של היהודי. עם ישראל לא לחינם נמשלו לתולעת. כתוב בפסוק אל תראי תולעת יעקב. רואים חזלם שהוא ישראל תולעת. מתולעת זו כוחה בפיה, בפיה אף ישראל כוחה בפיהם. הכוח של יהודי רבותיי זה כוח בפה, האמירה שלו משנה ומזעזעת עולמות עליונים. לעולם אל תהי ברכת ידיעות קלה בעיניך ואל תהי כלילת ידיעות קלה בעיניך, מאידך גם כן. צריך לדעת רבותיי שהפה של היהודי יש לו כוח, יש לו רושם, והאדם שחס ושלום פרוץ בדיבור רע שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, פיו מדיבורים אסורים ולשונו, פיו ממאכלות אסורות ולשונו מדיבורים אסורים. וכל דיבור שאדם מדבר עושה רושם. דעו לכם, אין דיבור הולך לבטלה. כל דיבור עושה רושם למעלה בשמיים. ואדם לפעמים פרוץ בפה שלו, ומדבר מילים, ולפעמים גם ברבר מעינן פותח פיו לרעה, ולא שם לב שזה סכנה. בותי, זו סכנה של ממש. אנשים מזלזלים בזה. חושבים שזה צחוק ולא יודעים שבנפשם הדבר. הנה תראו, היה מעשה נורא בעיר פתח תקווה. יש בית עלמין שנקרא סגולה. בסגולה היה שם מעשה נורא והיום, אתם יודעים, בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, שרוצים להכשיר מקום לבית קברות, אז עושים שם תפילות ועושים הכנה לקדש את המקום לעניין הזה. והנה רבותיי, שם היו כולם, וככה כשנגמר כל העסק, אחד מאלה שהיו גם כן באותו עניין שעשו את הכל, את כל הקידוש הזה, אז אחד אמר, נו, מעניין מי יהיה ראשון שיקברו אותו פה. אז אחד אמר בהלצה שהוא מוכן להיות ראשון. אחרי 10 ימים עצם את עיניו והלך לבית עולמו, והוא היה הראשון שנקבר בבית העלמין סגולה. ועל הקבר שלו, מי שילך שם בסגולה, יראה קבר שכתוב עליו ברית כרעותה לשפתיים. זה מצוין שם הסיפור. אנשים חושבים, יזרקו מילים, ואין לזה משמעות, ואין לזה כוח. אוי ואבוי. כמה הפה הוא נורא והיום. אין לטוב ואין למותר. כמה תפילה של יהודי יכולה לעשות רושם למעלה בשמיים. כמה יכולה להציל. כמה יכולה למנוע גזרות. כמו שהגמרא אומרת, מסכת שבת, לעולם לעולם מתפלל אדם קודם שיחלה, לא אחרי שיחלה, קודם שיחלה, לא יחלה. למה? שאם חס בשלום כבר יהיה חולה, אומרים לו אבי עירבון ויפטר. ככה הגמרא בשבת נ"א. מה זה? אבי עירבון ויפטר? מאיפה לומדים את זה? אומרת הגמרא בפסוק נאמר, כי ייפול הנופל ממנו. אומרת הגמרא, מה זה כי ייפול הנופל ממנו? כי יפול הנופל, אם חס ושלום כבר נפל הנופל למשכב, ממנו להביא ראיה. איך תביא ראיה שאתה צודק? כי לא יצדק לפניך כל חי. ולכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת
בין איש ובין אישה, בין קטן ובין גדול, לא משנה מי, להרגיל את הילדים מגיל קטן לא לדבר דברי נבלה. בר מינן שמדברים מילים גסות, מדברים מילים שלא מתאימות. איזה כללות אתה שומע לפעמים? אתה שומע הורים מקללים את הילדים שלהם, ירחם השם ישמור ויציל. הם לא מבינים מה הם עושים. לא, הייתי עצבני. אמרת מילה, שכאלה יש להם איזה מילה מעניינת. אני לוקח את המילים שלי בחזרה. מה זה הקשקוש הזה? יש דבר כזה, אפשר לקחת מילים, מילה שיצאה, לפני שיצאה מפיך, אתה בעל הבית עליה. אחרי שיצאה מפיך, היא בעל הבית עליך. איש כידור נדר. תדעו לכם רבותיי, נדרים וכל הדברים הללו שיוצאים מהפה יש להם כוח, כוח נורא והיום, והאדם לא מבין במה הוא משחק. ואחר כך חלילה בר מינן, כשבאים לאדם שלא יבוא ולא יהיה בעיות, הוא תולה את זה בכל מיני דברים, והוא לא מבין שהוא במו פיו עשה את זה. משחית נפשו הוא יעשה. מה עשית? למה דיברת? לעולם אל יפתח אדם פיו לשטן, מה מסכת ברכות? לעולם אדם לא יפתח אדם פיו לשטן. למה? מה אומרת? כתוב בפסוק, לולא השם שהיה לנו כמעט כסדום היינו לעמורה דמינו. שמתם לב למה המשראלים שאים את עצמם? לסדום ועמורה. אומר להם הנביא מיד לאחר מכן, שמעו דבר השם כציני סדום, עם עמורה. איך שפתחתם? ככה קיבלתם. סכנה. רבותיי, סכנה ממש מוחשית. אם יש כאלה רואים את הילד עומד ליד המרפסת, אתה תיפול. למה להגיד ככה? תיזהר, זה סכנה. למה להגיד אתה תיפול? אתה תידרס, אתה תבוא. מה זה המילים האלה, רבותיי? המילים הללו הם פשוט סכנת נפשות. סכנת נפשות. היה איזה איש אחד, קנה בית. קנה בית, והבית היה מאוד מפואר. אתם יודעים מה הוא אמר? שתבח שמולד, מהבית הזה רק לקבר. זה מה שהוא אמר. כאילו זהו, כל החיים שלו יבלה פה. רבותיי, אחרי שנים הוא מכר את הבית, עבר דירה, איך שהם עברו דירה בוטם הוא מת. כי הוא אמר, מהבית הזה לקבר. אז מה אנשים חושבים? אתה זורק מילים. למה? למה צריך להשתמש, רבותיי, בשפה שלילית, שחס ושלום הביאה את האדם אחר כך לצרות? שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. למה צריך להוציא מילים כאלה? למה בכלל לדבר בשפה כזאת? למה לדבר בר מינן על כללות של בן אדם, כללות ירחם השם ישמור ויציל? כל הדברים הללו, רבותיי, מובילים לצרות, מובילים לחורבן, ואחר כך מה? חבל. היה איזה אדם אחד שהבן שלו בר מינן נפטר, הוא היה יושב שבעה. כך סיפר הרב זילברשטיין, השם ישמור אותו, היה יושב שבעה, והנה, הוא במשך השבעה מספר לנוכחים שהיו שם, אמר להם, רבותיי, תשמעו, אני אגיד לכם כדי שהדבר הזה יהיה לעילוי נשמת הנפטר ושלחזק את כל מי שימצא פה, שנדע לעצמנו כמה חזק כוח הפה. כן, מה היה? אז הוא מספר להם. הוא אומר שהוא כל הזמן היה יושב וחושב למה קרה כך שהוא יהיה אב שקול, בר מינן, שאף אחד לא ידע מה זה, שאף אחד לא ידע מהצער הזה. ירחם השם ישמור ויציל. והוא לא מבין. יום אחד אומר, אח שלו בא, ניגש אליו, אומר לו, תגיד לי, אתה יודע שאני חושב שאני יודע מה קרה כאן? אומר לו, מה? אומר לו, אתה זוכר שהיינו ילדים, עלינו למונית, אומר לנו, מה זה מונית שירות? אומר לנו, אומר, אתה זוכר מה עם הנהג? אומר לו, כן, וואי, מה קרה? הם עלו למונית, והילד הזה אומר שהוא בעצמו, אבא, אבי, הילד שנפטר, היה חוצפן. נהג, יאללה, תסע כבר. אומר לו, ילד, תרגע. מה אתה צועק? לא, תסע. אז הוא אומר, תדבר יפה, למה? נהג מונית אומר לו שהוא אב שקול, אז שיכבד, לפחות אם הוא לא מכבד בן אדם סתם, לפחות שיכבד אותו. אז הוא אומר, כן, גם אני. הוא אמר על עצמו שגם הוא אב שקול. הוא אומר, ומה שאמר בפיו אז, תקיים בו עכשיו. זאת אומרת, רבותיי, שמילים זה לא משהו שנראה לנו, כן, זורקים מילה וזהו. לכל מילה, רבותיי, יש כתובת
וחס ושלום, השם ירחם, ישמור ויציל, לאן זה יכול להוביל? בישראל הבחציר עלה בשלום, בבסדי, זכותו יגן עליו בכל ישראל, מספר שכשהוא הילד קטן, כי בגיל 4, שמע אותו אביו, שמע אותו צועק לילד אחד, כללה. או, איזה כללה, בואו נשמע. היום שמשתמש בכללה כזאת נקרא אל תזכן. אבל כללה. מה הוא אמר לילד אחד? חמור. זה בקרה לו, אמר רואינו. אמר לו ישראל, תדע לך שלך נקוראים ישראל, בך יברך ישראל. אתה רק צריך לברך יהודים, אסור לך לקלל. אמר רבי ישראל, רבי ישראל, בן עישה, זכותן אבו ישראל, אבו בסלי, אמר אני מעיד עליי שמיים וארץ, זה היה הכללה הראשונה והאחרונה שקיללתי פעם בחיים שלי. אתם שומעים מה שזה? ולצערנו, זה לא משנה מי, גם מי לא יודע מה, למה צריך רבותיי להוציא מילים לא טובות מהפה? יש הורים שמרוב מתלהבים מהילד, האמא אומרת על עצמה שהיא תמות. זה נהיה איזה סלנג כזה מטורף. למה אתה אומרת את זה? אתה רוצה שהילד שלך יגדל יתום מסכן? שבעלך יהיה אלמן? למה? למה רבותיי, אדם צריך להשתמש בשפה כזאת נוראה? ראשי המתות לבני ישראל, אמרתי פעם בסייעתא דשמיא, אמרתי, לא סתם קוראים לפרשת ראשי המתות. ראשי המתות מטה זה מקל. ראש המטה שמכה בכולנו. מי שחוטפים זפתות, רבותיי זה ככל היוצא מפיו יעשה. תדע לך, ככל היוצא מפיו יעשה. הפה שלך, תדע לך, יש לו כוח. גם אם אתה לא חושב שזה ככה. גם אם אתה לא חושב שזה ככה, תדע לך שזה עובד. יש לזה כוח. תברך. תגיד דברים טובים. אל תדבר דברים רעים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כמה אנשים בעולם הזה סובלים בגלל הפה שלהם. מוות וחיים ביד לשון. מוות וחיים ביד לשון. אתה פותח את הפה, תדע לך, יש לזה תוצאות. תחשוב טוב. לפני שהוצאת את המילה, אתה בא לבית, יצא, נגמר. חץ שחוט לשונם. אומרים חזן למסכת הערכים תתוו. למה נקרא הלשון חץ שחוט? הלשון הזאת זה כמו חץ. מתחת את החץ, הוא ביד שלך, כל עוד הוא ביד שלך, הכל בסדר. שחררת את החץ, אי אפשר להחזיר אותו יותר. רגע שנייה, טעיתי, כיוונתי למקום לא נכון. הלך החץ. כיוונת על מישהו שלא צריך למות, הרגת אותו. אז כמה צריך לחשוב? סוף מעשה ומחשבה תחילה. לפני כל דיבור, רבותיי, צריך לחשוב מה אני הולך להגיד. רבי ישראל, הכהן מאיר מרדין עליו השלום. בחפץ חיים, זכותו יגנו לכל ישראל. הכהן הגדול מאחיו, ענק שבענקים היום. אי אפשר לתאר את הקדושה שלו, את התארה שלו, את הדבקות שלו, את ההתמדה שלו. את היראת שמיים שהיה לאיש הזה. אי אפשר לתאר. ואותו אדם שקראו לו רבי ישראל מרדין, הכהן הגדול, החפץ חיים עליו השלום, הוא כותב, הקדמה ללחות לשון הרע. תשמעו מה הוא אומר. הוא אומר, אני לא מבין. איך יכול להיות? אנשים שזהירים במצוות קלה כבחמורה, נראה השם. הם אוכלים בשר אחים כשר, והם בודקים אותו בשבע דרישות ושבע חקירות. והם יאכלו רק משהו שהוא בטוח מעוסר. אם יש להם ספק, יעשרו עוד הפעם. אפילו שמעשר זה מדרבנן. והם יחמירו בשמיטה, אף על פי ששמיטה היא דרבנן. והם יחמירו במיליון ואחד דברים שהדקויות שלהם זה ממש דקה מן הדקה. ואיך הם נזהרים, ואיך הם נשמרים. וואו, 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 אתה לא מאמין. לא, בשום אופן אני לא אוכל את זה, אני לא נוגע בזה, אני לא... יפה, מצוין. חפץ חיים, אבל תגיד לי, איך זה יכול להיות שהפה שלהם, כשמדברים לשון הרע, ולשונם תיהלך בארץ. שעתו בשמיים פיהם, ולשונם תיהלך בארץ. מה בערכים תתווה עמוד ב' אומרת? למה זה שעתו בשמיים פיהם, ולשונם תיהלך בארץ? כל המספר לשון הרע, אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. לא אכפת לו מאף אחד. שואל איך זה יכול להיות? הרי חז"ל אמרו ששקול לשון הרע כשלוש עבירות. אנחנו נמצאים בתוך ימים בין המצרים. כל החורבן הזה נעשה בעוון לשון הרע. כל החורבן הזה נעשה בעוון שנאת חינם. מה מביא שנאת חינם יותר מלשון הרע? תגידו לי. אני אשאל אתכם שאלה, אם לא היה לשון הרע, היה שנאת חינם, יכול להיות שתהיה שנאת חינם? לא!
כי אף אחד לא מדבר על השני, אז הכל טוב. כל הצרות מתחילות, רבותיי, הלשון שלנו. אתם יודעים, קראו ללשון לשון, כי לשה את המאכל. אבל יש כאלה, במקום ללוש את המאכל, הם לשים את החברים שלהם בשיניים שלהם. אסור לאכול חזיר, ואת החבר שלך מותר לאכול? מה אתה אומר? מותר לאכול בני אדם? אוכל אותו בלי מלח. מה? אומר החפץ חיים, תגיד לי, שלוש עבירות החמורות שעליהם נאמר ירק ואל יעבור. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, באמת, שקולה לשון הרע כשלוש עבירות החמורות. מאיפה לומדים זה? כתוב, יחרט אדוני שפתי חלקות, לשון מדברת גדולות. אומרת הגמרא, לשון מדברת גדולות. כאן נאמר גדולות, ובשלוש עבירות החמורות, בכל אחד מהם נאמר גדול. שימו לב, בעבודה זרה, בישראל שעשו את העגל, כתוב שם, אנא חטאה, מה זה חטאה גדולה, אומר משה רבנו. הנה, מצאנו בעבודה זרה גדולה. ברצח, שזה שפיכות דמים, מצאנו אצל קין, גדול עווני מנסו. בעניין של עריות, מצאנו אצל יוסף הצדיק, איך יעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוהים. שמתם לב? גדולה, גדולה, גדולה. לשון מדברת גדולות, שקולה כמו כל השלושה. אז איך יכול להיות, רבותיי, שעל דברים שנאמר להם יהרג ואל יעבור, הוא פותח את הפה חופשי, וזה שיקול כמו שלושתם, שזה מגיע לדברים שאפילו של חומרות שהוא מחמיר, שאפילו הלכתית זה מותר, אבל הוא מחמיר. איך יכול להיות? שאלה קשה. רבותיי, זו שאלה קשה מאוד. וזו שאלה ששואלים, שכל אחד אמור לשאול את עצמו. איך זה יכול להיות? מה? לא אכפת לנו? מה? אנחנו, אין לנו עירת שמיים, אין לנו פחד מהבורא. הראיה שאתה מפחד לחלל שבת. הראיה שאתה פוחד לעשות כל מיני עבירות כאלה ואחרות. אתה פוחד לאכול לא מאוסר, אתה פוחד לאכול חזיר, אתה פוחד... מה קרה בלשון הרע שאתה לא פוחד? אין, פתאום אין אלוקי, מה קרה? אומר החפץ חיים, דע לך, שאנחנו קודם מדברים ואחרי זה חושבים. אנחנו לא עוצרים שנייה לפני שמדברים כדי לחשוב, מותר לדבר, אסור לדבר, ואם אפילו לפעמים כבר מותר לדבר, באיזה ניגון מדברים, איך תנועות הידיים, אתם יודעים, כתוב כי באפם הרגו איש וברצונם עיקר ראשו. שאנשים עושים לשון הרע, אף הרע, עם האף שלו. מה אתה אומר על רובן? מה? איך הזיז את האף שלו, הבנת הכל. לשון הרע זה גם בכתיבה. גם אם אדם כתב לשון הרע על דף ומעביר אותו, זה גם לשון הרע. אז זה נורא והיום. איך זה יכול להיות? אומר רב יצחיים, כי מדברים ואחרי זה חושבים. קודם יורים, אחרי זה בודקים יש נפגעים. תעצור לפני שאתה מדבר ותחשוב מה אתה הולך להגיד. ואני רוצה להגיד לכם, מי שלא לומד הלכות לשון הרע, אין סיכוי בעולם שהוא יכול לשמור על לשון הרע. א', בגלל שהוא לא יודע מה נקרא לשון הרע ומה לא. ב', הוא לא לומד את זה, אז זה לא בראש שלו. הוא לא חושב על זה בכלל. הגמרא אומרת, מילתא דלא רמי עלי דעיניש לאו הדעתי. אתם יודעים מה הפירוש? דבר שלא נמצא אצל האדם שהוא צריך להתעסק איתו, הוא לא חושב עליו בכלל. לא מושלח עליו הדבר הזה, הוא לא מרגיש שהוא חייב אותו, הוא לא חושב עליו. שימו לב רבותיי, מי שאפילו שומר שבת, אם לא ילמד הלכות שבת, הוא לא יקיים את ההלכות אותו דבר, אפילו הלכות שהוא יודע אותה. אתה לומד הלכות סוכה, קיבלת את חג סוכות בממד אחר לגמרי. אתה לומד לפני יום כיפור מסכת יומה, אתה כבר מסתכל ב... יש אנשים נמצאים בסדר העבודה של יום כיפור, לא יודעים מה החזן אומר. מה הוא עושה שם? מה הוא אומר? הוא נתן למי שממרס בו. מה זה ממרס? מה היה שם? מה הלך שם? קרץ? מה זה קרץ? מה הוא קרץ לו עין? הוא לא יודע מה כתוב שם, קרץ זה שחד. הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע מה סדר העבודה. למדת לפני יום כיפור מסכת יומה, אתה ניגש ליום כיפור אחרת לגמרי. למדת לפני סוכות הלכות סוכה, הלכות אתרוג, הלכות לולב, אתה ניגש לזה אחרת לגמרי. רבותיי, לא יעזור לאף אחד. מי שילמד הלכות לשון הרע, תדעו לכם שהאיש הזה יחשוב לפני שהוא מדבר.
חוץ מזה שהוא ידע את ההלכות, הוא יחשוב לפני שהוא הולך להגיד, כי הוא יודע שיש מצב שהוא הולך לעבור פה על איסור נורא והיום. איסור נורא והיום. אומר החפץ חיים, מזה תבין גם, למה אנשים לא מכוונים, למה אנשים לא מכוונים בתפילה? איך זה שלא מכוונים בתפילה? רבותיי, כולם יודעים שתפילה זה דברים העומדים ברומו של העולם, גמרא מסכת ברכות, מהי דכתיב קירום זולות לבני אדם? מהי דכתיב קירום זולות? כתוב בתהילים, קירום זולות לבני אדם. מה זה קירום זולות? אומרת הגמרא, קירום זה דברים העומדים ברומו של העולם, זולות ובני אדם מזלזלים בהם. אם כולנו יודעים שזה עומד ברומו של העולם, והגמרא אומרת, בוא תראה כמה גדולה היא התפילה, עוד מעט מתקרבים דברים, ואת חנן, אומרת הגמרא שאפילו כמה גדולה התפילה יותר ממעשים טובים. שהרי אין לך גדול במעשים טובים יותר ממשה רבנו, ותראה מה משה רבנו עושה. ואת חנן אל השם בעת ההיא לאמור. הוא לא תלה אלא בתפילה. אז כמה תפילה היא גדולה? כל אחד מאיתנו יודע שתפילה זה דבר עצום. כל אשר יקרא בשמי מלא תומרים עין למעלה הוא צועק השם עונה. זה דברים שחשים אותם במוחשיות, מי שהרבה פעמים זרק מילה לבורא פתאום נפתח לו. וואו! כאלה כן, גם יודעים, יש להם טעם מלך שלהם. היה פעם איזה מישהו, הוא היה בקומה 30, בבית מלון. אז הוא הוציא את הראש מהחלון, עשה, ביי, אני, וופ! צללו כעפרת. הוא באוויר, הוא לא הוציא, עולם, אני מבטיח לך, אני, תציל אותי, אני צדיק, אני חסיד, אני ענב, אני שומר שבת, אני חסיד סאטמר. מה אתה רוצה? אני שם גרטל, שטריימל, כל מה שנגברה במייל, במייל אני עושה. אתם יודעים לאן הוא נפל? לתוך הבריכה. כשהוא נפל לתוך הבריכה, אתם יודעים מה הוא אמר? אללה, תאמין לי, איזה שטויות מדברים שנמצאים באוויר. יש גם כאלה. הם לא רוצים להתחייב, אז הוא אומר, זה, נראה לך, זה באמת, השם עזר לי, הבריכה הייתה פה מזמן. כן, אתה שכחת שאכלת ליפול מהחלון הימני. רבותיי, תפילה זה עומד ברומו של עולם, ואיך זה בכל זאת שאנחנו מתפללים? אתם יודעים, קצת מבייש להגיד, אבל בפיו ובשפתיו כי בידני וליבו רחק ממני. מתפללים, השפתיים זזים, אבל איפה הלב? יהיו לרצון עם רפי והגיון? הלב פה? פעם הבעל שם טוב הקדוש ראה איזה יהודי אחד. מתפלל 18. אז אחרי התפילה הוא ניגש אליו ואומר לו שלום עליכם. אצל אשכנזים היו נוהגים שמי שחוזר בא מהדרך אומרים לו שלום עליכם. אז אומר לו מכילה הרב, אבל הרב בא אליי אחרי התפילה אומר לי שלום עליכם, אני לא באתי מאף מקום, אני הייתי פה. אומר לו, אתה בתפילה היית ביריד, היית בבנק, היית, צריך להגיד לך שלום עליכם שחזרת. ברוך הבא, ברוך הבא. ברוך הבא. מישהו פעם שאל את הרב, כבוד הרב שלך איזה סגולה, נאבד לי המפתח. של הבית, אני לא יודע מה לעשות, אמרו, תפלל 18, מה הקשר? אומרו, בתפילה 18 נזכרים בכל הדברים, מה תדאג? אתה תזכר פה מפתח, אתה תזכר בכל. אז תפילה היא דבר כזה גדול, איך זה יכול להיות, רבותיי? שבכל זאת אנחנו מתפללים, והלב לא פה. המוח מסתובב במקומות אחרים. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? מה קרה לנו? מה, אנחנו לא מאמינים בתפילה? הרי אנחנו מתאמצים בשבילה, קמים בשבילה בבוקר, ועוזבים את העבודה ורצים להספיק למנחה ולערבית. למה אבל שכבר אתה מגיע לתפילה, אתה לא בתפילה? אתה לא בתפילה? הגוף פה, סולם מוקצב ארצה, ראשו מגיע, אל תשאל לאן. איפה הוא? הוא לא פה, הילד איננו. איפה הוא? כל מיני מקומות. יש כאלה, פעמים 18, אז יש להם גיר אוטומט. יש את החוויות, פתאום יש לו גיר אוטומט, תראה את האופטום. הם גם לא עושים את העושה שלום, כמו שכתוב בהלכה. עושים ככה. לא יודע מה זה, מטוטלת, מה זה הדבר הזה? כתוב שצריך לפסוע שלוש פסיעות אחור, לפנות על ימינו, להשתחוות על שמאלו, להשתחוות לאמצע. שמאל, ימין ואמצע. כי השכינה כנגדו, אז השמאל שלו זה הימין שלה. ולהמתין במקום שלו ולא לחזור עד שהחזן מגיע לקדושה. כמה אנשים אתה רואה שאחרי תפילה 18 מסיים חוזרים למקום ויושבים ואפילו מפטפטים לצערנו. אז כבר באנו לבית הכנסת. מה חסר לנו?
רבותיי, מה חסר לנו? מה חסר לנו? התבוננות. זה מה שחסר. כן, אתה בא להתפלל, נכון. אבל חסרה התבוננות. וכשאתם מתפללים, דעו מי אתם, לפני מי אתם מתפללים. דע לפני מי אתה עומד. נכון, באנו להתפלל. הגוף הגיע. איפה הראש? אומר החפץ חיים, אני אלמד אותך סוד. תראו איזה יופי. אתה רוצה לראות איך אתה מכוון בכל התפילה? עודי, תשמעו, תשמעו מה החפץ חיים אומר. אתה רוצה לראות איך אתה מכוון בכל התפילה? איך אפשר מכוון בכל התפילה? החפץ חיים, בוא נגיד לך איך. אנחנו מתפללים ככה. שם שפתה תפתח אופי, יגיד לך. גלגול של קרפיון. גולה מתפלל ככה. מה, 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 מה אמרת? בלע, המצא יצא, בלע תפילה. מה עשית? עצור. אומר החפץ חיים, עצור. קודם כל, לפני כל ברכה, עצור. תראו איך הברכה מקבלת משמעות. תראו מה, איך המוח שלנו עובד. לפני שאמרת, למשל, קודם כל כתוב בהלכה, שולחן ארוך, מי שלא כיוון באבות, לא יצא ידי חובה, וצריך לחזור להתפלל 18 עוד פעם. רק ופי דעת מרן, רבותיי, מי שלא כיוון באבות, חייב לחזור. הקרמה כתב, שאם יחזור, כתב כמו הטור, אם יחזור, אולי לא יכוון בפעם השנייה, אז שמה יחזור עוד פעם, שיעשה עוד ברכות לבטלה, אל תחזור. אבל הפוסקים כתבו שמי שרגיל תמיד לכוון, בפעם אחת עיקר מקרה הוא שלא כיוון, מותר לו לחזור, ויעשה על כל מקרה תנאי של נדבה. רבותיי, להבין, האדם הזה עומד ומתפלל מול הבורא. אתה מדבר איתו שהוא חופש כל חד רבד, רואה חליות ולב. השפתיים שלך זזות, אבל הראש שלך לא פה. תתבונן במילים, אומר חפץ חיים, עצור שנייה. באבות, תנסה לחשוב על כל מילה שאתה אומר. אחר כך, רבותיי, שימו לב. בואו נתבונן למשל בברכת אתה חונן לאדם דעת. עצור שנייה לפני אתה חונן, עצור, ותשאל את עצמך, רגע, אתה חונן לאדם דעת, נכון? אני צריך דעת? וואי, כמה אני צריך דעת, איך להתנהל עם אשתי, איך עם הילדים, איך בעבודה, איך עם השכנים, איך כן לעשות עסקה, לא לעשות עסקה, כן להסכים לדברים, לא להסכים. צריך דעת. עכשיו תגיד, תראה איזה משמעות זה פתאום מקבל. אתה חונן לאדם דעת. הוא מלמד לאנוש בינה, וחונן הוא מאיתך חוכמה, בינה ודעת. ברוך אתה השם חונן ודעת. עצור, השיבנו אבינו. מי מאיתנו רבותיי לא רוצה להתחזק? מי לא רוצה להתקרב לקדוש ברוך? מי לא רוצה? מי לא רוצה? אני לא מכיר אחד כזה. כולם, אני רואה לפעמים אנשים עם קוקו ושרפן. אני רואה אנשים רבותיי עם כידונים בתוך הגבות שלהם. אתה רואה אנשים שאתה... אתה מתפלא מהברכה שהוא מבקש לך. הרב, אתה יכול לברך אותי ליראת שמיים? אתה יכול לברך אותי לתשובה? תשובה? הוא רוצה תשובה. הוא רוצה. רבותיי, כל יהודי בסתר ליבו יושב בסתר העליון. כל יהודי רוצה. מה חסר? מה חסר לו? רבותיי, צריכים לדעת, בתוך תוכנו יושב בכל יהודי ניצוץ קדוש, נשמה קדושה, מן דנפח מדילי נפח. וכל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. כל ברכה, תעצור לפניה. השיבנו אבינו, תחשוב לפני זה. כמה אני רוצה לחזור בתשובה? שיבנו אבינו לתורתך. וקרבנו מלכנו לאהבתך. וחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ברוך הבא, כבוד הרב. ומקדמים בברכה את מורנו ורבנו, הגאון רבי, לנציון מוצפי, שליטה, שמשברהו ויחייהו, לאורך ימים, ושנות חיים. ברכת ימים על ימי מלך תוסיף שנותיו כמו דור ודור, אמן כן יהי רצון. חבות כולה. לכן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הכל נהיה בדברו. לכן אומר החפץ חיים עליו השלום, כל אחד ואחד מאיתנו, למה אנחנו פרוצים בלשון הרע? איך זה יכול להיות שזה מצווה, עבירה כל כך חמורה? אנשים לא נזהרים בה, אומר החפץ חיים, זה רק בגלל שקודם מדברים ואחרי זה חושבים. הוא אומר, זה בדיוק אותו דבר כמו בתפילה. אם בתפילה, רבותיי, נעצור לפני כל ברכה ונתבונן, מה אני הולך לבקש כאן? השיבנו אבינו לתורתך, כמה אני רוצה את זה? עכשיו תגיד השיבנו. סלח לנו אבינו כי חטאנו, כמה אני רוצה שהשם יסלח לי? חנון אמר בן אסלוע, ראינה בעוניינו, כמה אנחנו נמצאים בגלות,
כמה כל אחד מאיתנו רוצה כבר כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. תראו מה שהם עושים כאן, תסתכלו מה שקורה כאן. הם רוצים, ביקש לבן לעקור את הכל. הוא ביקש, הם עושים בידיים. לא הקדוש ברוך הוא העלה מחשבה וצירף לו למעשה, רבותי, הם עושים מעשה בידיים. אז אנחנו לא רוצים גאולה. חנון, גואל ישראל, רפאנו השם, כמה חולים נאנקים. עוד פעם הקורונה הזאת, עוד פעם אנחנו שומעים על זה. עוד פעם התו הירוק והתו הסגול, מה יהיה הסוף? נתפלל. הגמרא במסכת שבת, כמו שהזכרנו, לעולם נתפלל אדם קודם שיחלה. שאם יחלה, מה אמרים לו, עבר רבון ויפטר, כי פול הנופל ממנו, ממנו נביא ראיה. לאן תלך? איזה ראיה נביא? כל אחד מאיתנו, רבותיי, אני לא רוצה, אני רוצה שהרב ידבר. כל אחד מאיתנו צריך להתחזק ולקבל על עצמו, לחשוב קצת, קצת. רבותיי, אני בין המצרים, חורבן הבית, בגלל הלשון הרע הזה, חריף את העולם שלנו. כל אחד מאיתנו לחשוב קצת לפני מוצאים מילה מן הפה. בין לטוב ואין למוטב. לא להוציא מילים לא טובות מהפה. לא לעשות דברים כאלה, רבותיי, לפה יש משקל גבוה, משקל גדול. כי הנה יוצא הרים ובורא רוח. הוא מגיד לאדם מסכו. יוצא הרים ובורא רוח. איך הסביר הבעל שם טוב? יש הרים ויש רוח. אז אנשים אומרים, מה, רק דיברתי. יצא לך רוח מהפה שדיברת? תראה מה רוח יכולה לעשות. תראה מה רוח יכולה לעשות. ברא הקדוש ברוך הוא בעולם הרים, לעצור את הרוחות. תדע לך, הרוח הזאת יכולה לשבור את כל העולם כולו. אז כל אחד מאיתנו ידע. עם הפה, אוי אוי אוי, מוות וחיים ביד לשון. אני רוצה לסיים בסיום דבריי, רק בעזרת השם ככה, אנחנו מקבלים את הרב בברכה ושמחים שהרב נמצא פה. אני רוצה רק לומר לרב שהשיעור הזה פה מתקיים כבר 30 שנה, ברוך השם, והמקום הזה היה, התחיל מכלום, והלך וצמח, וכשאני התחלתי פה את השיעורים, לא היה פה כמעט אף אחד. הייתי דופק דלתות של אנשים פה ביהוד כדי להביא אותם לשיעורים, והייתי עם אחד ועם שתיים ועם שלוש ועם ארבע, שזה הגיע למצב שמי שזוכר את אותם תקופות, כל זה היה מלא עד אפס מקום וכל הרחבה מלמטה. וברוך השם, רבים רבים שנהיו כאן תלמידי חכמים ואברכים ובנו בתים לתפארת, בנים ובנות, מאות, והשתבח שמו לעד. והשיעור הזה ברוך השם ממשיך ועולה, ובעזרת השם יתברך יש לכל אחד, אני אומר, אני מדבר עם אנשים פה ביהוד, השיעור פה עכשיו היום יש איזה 50-60 איש כל יום שלישי, זה ירד. אני אומר, אני לא עזבתי, אני המשכתי להגיע כל הזמן, גם כשהיו, הגענו למצב שהיו פה 10 בימי שלישי, אנשים אמרו לי, הרב, איך אתה ממשיך? אמרתי להם, אני ממשיך כפה שהתחלתי, ואני לא עוצר. ואני שואל אנשים שגרים פה ביהוד, אני בא אליכם מהבית מפתח תקווה כל יום שלישי, תמיד, כל הזמן, בלי הפסק. אין הפסק. אין בין הזמנים, אין כלום, כל הזמן. אני אומר לאנשים שגרים פה, למה אתה לא בא? לא יוצא לי, יש לי ילדים, כאילו מה, לי אין לי ילדים בבית. גם לי יש ילדים, אבל אני בא. אבל אני מוסר נפש. אתה שגר פה, שבאים בשבילך, תתאמץ. אז בעזרת השם יתברך, כל אחד יראה איך להגביר את כוח התורה. הניצחון שלנו, רבותיי, נצח את החושך, זה רק באור. כל אחד שמגיע לשיעור ידע לעצמו. אתה לא רק מתחזק כשאתה בא לשיעור, אתה מחזק את האחר, שהוא רואה שאתה בא, גם הוא בא. ככה זה עובד העולם שלנו. אתה בא לשיעור, יש לך כוח של זיכוי הרבים. עצם זה שהגעת, אתה גורם לאחר להגיע. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו. בעזרת השם יתברך, נזכה לגאולה שלמה. במהרה בימינו, אמן ואמן.